אהלן חברים, בוקר טוב, ברוכים הבאים לפודקאסט 555, שרשרת של גברים, כל פעם גבר אחד מראיין גבר אחר, על נושאים מעניינים. היום אני מראיין את רונן פלד חדד, חבר יקר, איש עשייה, איש מרתק. מה המצב רונן? בוקר טוב, זק, מה בוקר שלומך? טוב. בסדר גמור. זה... אז למעשה אנחנו פה, אבל אנחנו רגע כאילו נדבר על בעצם שולחן עבודה, שזה בעצם סוג של משימת חייך. הדר עבודה. חדר עבודה, סליחה. כן, זה נחמד שאמרת שולחן עבודה. מה זה כן, חדר עבודה? בעצם חדר עבודה זה מקום שבו גיליתי שכל גבר צריך לעצמו. בעצם מה שמתואר כמן קייב, כמרחב שבו לגבר יש את המקום לעצמו, אני קראתי לזה חדר עבודה. עכשיו, למה אני קורא לזה חדר עבודה? כי בתור ילד, אני זוכר שלאבא שלי למשל לא היה חדר עבודה. מה שהיה לו זה בגז של הסוסית, היה לו את החכות של הדייג, וזה היה המקום שבו היה לו כל עולמו. אתה יודע, זה נורא מצחיק, אבל גברים בעצם, גם כשהם בזוגיות וגם שלא, יש בבית מקום להכל. יש מקום למזווה, וחדר לנעליים, וחדר ארונות, וחדר לילדים, וחדר, לכל דבר יש חדר. המקום היחיד שאין לגבר בבית זה חדר בשביל עצמו. הוא בעצם, באמת יש לו מין אחריות כזה לדאוג שהבית, גם בדרך כלל גברים הם מפרנסים ראשים, גם לדאוג שהבית יהיה כבית טוב לכל המשפחה שהוא מכיל, אבל לעצמו אין לו באמת מקום, אין לו שם חלל בשביל, או מרחב בשביל הדברים שהוא צריך. והם כאילו אחרונים בתור באיזשהו מקום, אתה יודע, אנחנו שנינו ביחד בעמותת דרך גבר, ובפסטיבל דרך גבר אנחנו, בשנים שאני שם, אני מתבונן על גברים, ובכלל בתהליך שלי, אני מתבונן על גברים, ואני רואה כמה נעים להם כאילו להיפגש, להיות ביחד בעיניים טובות, כמה זה ממש מאפשר להם פתאום להוציא את עצמם החוצה, ופתאום זה מזכיר לי את המקומות האלה שכמו בילדות, שהייתי נפגש עם חבר טוב ומשחקים ביחד, ויש לנו את העולם שלנו. אז מזה בעצם התחילה ההתבוננות שלי על הצורך הזה של גברים בחדר עבודה. עכשיו, אתה יודע, זק, אני במאי במקצוע שלי, במאי, מפיק, אני עורך תוכן, ואני מלווה גברים בתהליכי צמיחה. הבנתי שמהמקום של הבמאי ראיתי את הסיפור, את הסטינג הזה שחסר, את המרחב הזה, ומהמקום של מנטור שמלווה גברים בתהליכי צמיחה, ראיתי את הצורך בעצמם. ואז בחיבור הזה נוצר איזשהו סיפור שמסתובב סביב מקום, זמן ואנשים, שבמקרה הזה המקום זה הספייס של החדר עצמו של העבודה, הזמן זה הזמן הפרטי שלי, שאני לא תלוי בכל הדברים שקורים בעולם, אלא אני יכול להיות עם עצמי, והאנשים זה אותו גבר שהוא חי את חייו ויוצר לו את העולם שלו. וזה יצר לי את החיבור ואת ההבנה בעצם בצורך ובלקרוא לזה חדר עבודה. זאת אומרת שזה מקום שאני בא לעבוד בו משהו. אה, ומפה בעצם נוצר כל הקונספט, שהתחלתי לפתח אותו, לעבוד איתו. אה, אני כל החיים היה לי חדר עבודה כבמאי, יש לי סטודיו, אז החדר העבודה שלי זה הסטודיו. ובאמת גברים שהם יוצרים, יש להם בדרך כלל את הסטודיו. אבל לגברים שלא מתעסקים ביצירה, אין את המקום הזה בכלל. אז עשיתי בעצם, לקחתי את הדימוי הזה, ואני נורא אוהב את המקום הזה שגברים יוצאים לעבוד. עוד פעם, תמיד מתחבר לי לאבא שהיה יוצא לעבוד במפעל, היה לו מין... היום דרך אגב לבשתי חולצה כחולה, הוא היה הולך תמיד לעבוד עם חולצה כחולה, חולצת עבודה. דברים בעבודה זה דבר כאילו שיש בו איזה ביטחון, איזשהו מקום שאתה כאילו סומך עליהם. זה גברים שעובדים, הם יצרניים, הם מיטיבים עם העולם, והם הולכים לעבוד. ואני נורא מעריץ את הגברים על התכונה הזו שלהם. אז אמרתי, בוא נקדיש לזה את המקום הראוי. בוא ניתן לזה באמת את המקום, נלמד את זה, נחנך לזה, נאפשר את זה, נדמיין את זה. מה זה חדר עבודה עבור גבר? ומפה הסיפור התחיל בעצם.
ספתח עם רונן, 5 דקות. מה, בול 5 דקות? לא, אני כל כך אוהב להקשיב לך, כי יש לך איזה פלואו כזה מדהים. אתה יודע, אמרתי שולחן עבודה בפליטת לשון כזאת, אבל זה כי זה מה שאני מכיר, שיש לי שולחן, בוא אני יכול לעשות עבודה, אבל כאילו הקונספט של חדר עבודה, של מקום שאני הולך אליו, אני גם, זה המודל שאני מכיר, בעצם, נגיד אבא שלי היה קם בבוקר, יוצא לעבודה, היה לו איזה שולחן בבית עם כל הניירת והחשבוניות והדברים ואני לא יודע מה, אבל הוא תמיד היה איזה שולחן שאף אחד לא נוגע בו, וגם הוא לא נוגע בו, עם ערימות של דפים. ממש הקונספט הזה של חדר עבודה, כשדיברת איתי על זה, זה היה לי כזה מין וואו, כי השאלה של החזון, היא מעסיקה.